מה קורה חברים? קל כרמל בסרטון חדש. תשימו לייק ותירשמו לערוץ. אוקיי, היום בסרטון נפתח 50 מגה בוקסים ו50 סטאר דרופים. אתם מוכנים? יופי, יאללה בוא נתחיל. רגע, לפני שאנחנו מתחילים את הסרטון, לפתוח מגה בוקסים או תיבת אומגה? נראה לי תיבת אומגה יותר שם. יאללה. תיבה ראשונה לא יצא לנו כלום. אוי, בטעות פתחתי סרטון. אוקיי, תיבת אומגה הראשונה לא יצא לנו כלום. בואו נעשה את השנייה. שתי דמויות. טוב, שמנו את ביטה ואת ג'קי. אוקיי. איתן פתחנו כבר שתי מגה בוקסים. מגה תיבה, בואו נמשיך. תיבה שלישית. אני אתחיל לפתוח יותר מהיר. הנה דמות, בול. המגה בוקס הרביעי, בוא נעשה אותו. עוד דמות, ריקו. דמות גם טובה. בוא נפתח את החמישי. יש פה דמות. שתי דמות, וואו. רוזה וקול. אוקיי, חסכנו רגע על כל בנר האלה מיד, אנחנו נחסוך עכשיו. וזה. אוקיי, יאללה בוא נמשיך. שישי. יש פה דמות? לא. וואי. אנחנו מגה בוקס השני ולא יצאנו כבר. ואנחנו כבר עם הרבה דמויות. בואו נפתח את ה8 ונראה מה יוצא לנו. 8! נראה לי יש פה שתי דמויות. אוקיי. תירשמו לערוץ אם יצא פה דמות אגדית. הדמות השנייה פה. טוב, לא יצא פה דמות אגדית, אבל לפחות קיבלנו עוד שתי דמויות. יאללה, בוא נתחיל. בוא נמשיך. אוקיי, זה הזמן לפתוח ברולר אגדי. יאללה, נמשיך. מגה בוקס ה-80 או 90. טוב, נראה לי 90. 9. זה נראה לי יש פה דמות אחת. יש פה דמות. אוקיי, ג'סי. גם טוב. בוא נמשיך, יאללה. 9. יש פה עוד פעם דמות. זה המגה בוקס העשירי שלנו. נראה את הדמות. התבלבלתי, לא יהיה דמות פה הפעם. בוא נראה הפעם. גם הפעם לא. כן, זה כבר אחד הזכות שלנו. יהיה פה דמות. אוקיי, טיק. אוקיי, אני אעשה לכם עכשיו 10. אני אעשה לכם עכשיו 5. אני אעשה לכם עכשיו 9 מגה בוקסים. תיבת אומגה, כל שנייה מתבלבל. 9 כאלו במהירות. אוקיי, כבר סיימנו את 9 מגה בוקסים בהילוך המהיר שלנו. אוקיי, בואו נמשיך. וכן חברים, תסתכלו את מי גם השגנו. כן חברים, השגנו את קרום.
האגדי הראשון שלנו לסרטון הזה. ובוא נמשיך. זה המקובוקס ה-21 שלנו, ויאללה. נראה שלא יהיה פה דמות. אוקיי, בואו עכשיו 22. תזכרו, אנחנו עושים 50 מגה תיבה ו50 סטארט-אפים. כמו בסרטון הקודם שפתחנו 100 סטארט-אפים, אבל הפעם גם נפתח 50 כאלו ו50 כאלו. בואו נמשיך. רגע, 23, כן. נראה שאין פה דמות. תקשיבו, אם יוצא לנו 11, 12, 13, אם נגיד יוצא לנו 11 זה דמות אחת, אם 12 זה שתי דמות, אם 13 זה 3 דמות. עוד פעם יוצא לנו 11 זה מה שיהיה פה דמות אחת. ומי זה יהיה? דריל. דמות חזקה, בוא נמשיך. רגע, אנחנו במגבוקס כבר נראה לי 25. טוב, לא יהיה פה דמות. אוקיי, יש פה דמות. תקשיבו, יש פה דמות. תרשמו לערוץ אם זה יהיה דמות אגדית. איי. טוב, לפחות תשגנו דמות. מקבוקס 26 שלנו. עכשיו 27. לא יוצא לנו שום דמות. ועוד פעם. עכשיו מקבוקס 28. ויוצא לנו דמות. אני 10. מקבוקס 29. היה פה 12. יש פה שתי דמויות. חברים. יכול להיות שיצא פה דמות אגדית. אחרי זה. מוכנים? שתי דמות אגדיות. טוב, לפחות השגנו דמויות. בואו נמשיך. אוקיי, עכשיו אני אעשה לכם 5 מקבוקסים בהילוך מהיר. אתם מוכנים? אוקיי, יאללה. יהיה פה דמות. אוקיי. עוד מקבוקס. זה מקבוקס. קיבלנו את ג'ין, זה דמות מדהימה. יאללה, בואו נחסה עכשיו את המקבוקס 24 נראה לי. לא, 34, כן. איי. אני עומד לחסות לכם עכשיו 5 כאלו מהירים. שאני לא אדבר בהם, בסדר? יאללה. אוקיי, זה היה 5 המקבוקסים. יש לנו עוד 10 מקבוקסים ו50 כוכבים. בואו נמשיך. 1. זה מקבוקס 50, מקבוקס 41. מקבוקס 42. תיבת אומגה 42. תיבת אומגה 43.
תיבת אומגה 44. תיבת אומגה 45. תיבת אומגה 46. תיבת אומגה 47. עוד יש פה דמות. לרוולורי. אוקיי, עוד פעם. תיבת אומגה 48. אוקיי, עוד דמות. יש לנו עוד שתי תיבות אומגה. תיבת אומגה 49. לא יוצא לנו דמות. בואו נראה את תיבת אומגה האחרונה שלנו יצא דמות. כן, יצא פה דמות. תקשיבו, אני בלחץ רצח. רואים שזה זוהר? זה אומר שזה דמות. כן, זה דמות חזקה. אוקיי, הגיע הזמן ל50 כוכבים. סיימנו את המקה-בוקסים בינתיים. תסתכלו, השגנו את קולט, ניטה, ברוק, בול, רוזה, פוקו, טיק, דיימדייק, ג'סי, דירל, ריקו, 8-ביט, ג'קי, קל, בו, גס, בי, לרוולורי, פר, אנק, פנג, ג'יני, צ'אק, לקרוא, האגדי הראשון. ובוא נמשיך. כוכב ראשון, כוכב שני, כוכב שלישי, כוכב רביעי, כוכב חמישי. הוא אדיר. כאילו, תזכרו את הזה, נגיד יש נדיר מיוחד, זה אחרי נדיר, זה אדיר, מדיר, אגדי. זה היה כוכב, נראה לי השישי, ועכשיו כוכב 70. ויש לנו כמעט רק נדירים היום. כוכב 8, כוכב 90, הוא אדיר. כוכב 10. אוקיי, עוד 40 כוכבים. 11, 12, 13, מדהים. קיבלנו סקין לריקו. זה הסקין החדש שלו, לא? אוקיי. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אוקיי, עכשיו הכוכב 21 שלנו. 22, 23, מדהים. אוקיי, אבל לא הסכים לקולט. 24 נראה לי. 25, 26, מדהים. 27, 28, 29, 30. אוקיי, עכשיו הגיע הזמן ל-31.
32. 33. 34. 36. ללחוץ כמו שאני אעשה את הסרטון. 37. 38. 39. 40. איך 40 הגענו? אוקיי, אם זה 40. לא, זה 40. אוקיי. עכשיו 10 האחרונים. אתם רוצים שבסוף יהיה אגדי? טוב, נפלק אתכם באגדי אחרי זה. 41. 42. 43. 44. 45. מדהים. עוסקים. 46. 47. 48. 49. 50. הגיע הזמן לאגדי שבסוף. כי רציתי שנפלק אתכם וכל זה. אתם בטוחים שאתם רוצים? אוקיי. אני פותח את זה עם הגרב שלי. ספילניטה. איזה סקיל שלמדתם בספילניטה. טוב, זה היה סרטון היום. מקווה שנהנתם. ויאללה.